פתק של הדורות מצד ימי, אשר גידלה חינכה את ילדיה על טהרת השפה העברית. בן חניכי בתנועת הנוער הייתה גם נערה שעלתה ארצה מגרמניה קודם לשואה, עם אמא הדוברת גרמנית. לימים גם התקרבנו, העולה חדשה והצבר, ומעט לעט גם ביקרתי בביתה, שהשיחות בין האם וביתה היו כמובן בשפה הגרמנית. ואני לא הבנתי דבר. הנה ניצבה ירושלמי עם ותק של דורות מצד ימי, אשר גידלה חינכה את ילדיה על טהרת השפה העברית. ואני לא ידעתי גרמנית. לאחר זמן הבחינו אוזניים בצירוף מילים שלא הבנתי, מפי האם שאיתה בביתה לשלחני מפני השעה המאוחרת. על הדלת הסגורה הייתה נוקשת ואומרת שמייסים שון האוס. עד מהרה גיליתי את פירוש המשפט שהודיע כי הגיע העת לזרקני החוצה, ומאז המשכתי והתמדתי ולמדתי את כל שיכולתי לצרכיי המקצועיים, והן להכרת הלשון ותרבותה. הנה ניצבה ירושלמי עם ותק של הדורות מצד ימי, אשר גידלה חינכה את ילדיה על טהרת השפה העברית. ואני לא ידעתי גרמנית.